מה קורה אנשים? אני כאן סרטון חדש של פוקימון גו. אני רוצה להראות לכם משהו. אני השגתי את שלושת אלה. עכשיו, אני עוד מעט מגיע לרמה 5, ואז כשאני ברמה 5, אני סוף סוף יוכל להילחם נגד אנשים אחרים, להשתלט על מכונות נגיד כמו זה, ששם בסוף הפארק. וכן, זה יהיה כיף. אני אצטע עם יורה של רקע שהפריעו. אין לי כל כך הרבה מה להגיד, המשחק הזה מאוד כיף עד עכשיו. כן. כן, אין הרבה מה להגיד על המשחק הזה, אז אני פשוט משחק. אני צריך לרדת 5 קילומטר עד שהביצה תבקע, אז כל הזדמנות שיש לי אני מפעיל אותו, ואז זה פשוט הולך כשהמסך דלוק. אני מקווה למצוא עכשיו פוקימון. אם אני אמצא פוקימון אני אוכל לעלות רמה. אם אני אעלה רמה זה יהיה טוב. יכול להיות שהיום יעלו 2 סרטונים. כן, מה שרציתי להגיד, גם ביום ראשון ושני אני לא בבית, אני יוצא לטיול עלים, אז לא בטוח שיעלה סרטון. אם יעלה זה יהיה בתנאים ממש קשים, אז בטח הוא יצא ממש גרוע, אבל אין מה לעשות. בראשון עוד יש סיכוי, בשני ממש לא. אין כאן שום פוקימון באזור לנו, אני צריך שיהיה פוקימון. תגידו לי אם התוכנת הקלטה הזאת יותר טובה, כי אני משתמש באחת חדשה והיא נראה לי הרבה יותר טובה. אז כן, תגידו לי. אני לא מוצא שום פוקימון ואני ממש צריך. בבקשה שיהיה פוקימון איפשהו. אוי. סליחה שנקבע לי המסך. הופה, יש כאן וולטרוב. אני חייב את הוולטרוב הזה. היי וולט, בוא. איפה אתה? טוב, אני לא רוצה אותו בזה. בום. קדימה. מוכנים. 1, 2, 3. בום. הוא שלי. שזה מצוין לי. אני שנייה אחת אפסיק לזוז. אני צריך לעשות משהו. רק רגע. שנייה. חזרתי. הייתי צריך לעשות משהו דחוף. אני צריך שהמסך היה כבוי בזמן הזה. אוקיי. הרווחתי מדליה. אבל מה זה עוזר לי? אני צריך XP. חייב עוד XP. אז זה יעזור לי מה לקבל ממנו XP. אם אני מעלה אותו רמה אני אקבל XP כי אני יכול לעלות אותו.
וולטרוב. יופי, מצוין. יש. מצוין. אולי נעלה פוקמונים אחרים שאני קצת יותר זקוק להם. יש. זה מצוין לי. גם בעצם צריך ללכת בשביל 5 קילומטר, אז זה קרה פוקמון ממש טוב. מה קרה? מצוין. זה לא מעלה לי בכלל. אני חייב למצוא פוקמון. וואו. אין לי כל כך הרבה מה לעשות. אני היום רוצה להגיע ל4.5 קילומטר שהלכתי. רק רגע. 3. בסדר. כן, היום אני אעלה 2 סרטונים. אחד ב4.5 והשני ב5.5. שתיהם על פוקמון גו. כי אני רוצה להראות לכם מה זה להילחם במכון כן. אין לי כל כך הרבה מה לדבר. כאילו, היום הייתי ברכיבה על חמורים ואז חלבתי עז ואז הכנתי פיתה. החליבת עז היה כזה מגעיל. כי אתם יודעים איפה צריך לגעת לה בשביל לחלוב אותה. וזה לא היה נעים. אז כן. טוב, אז עד כאן הסרטון להיום. היו איתנו בסרטון הבא. ביי ביי.